שלום לדוקטור יוסף יעלי, שלום לך. שלום. במסע יציאה לאור של ספר חדש, מערכת החינוך הממלכתי בישראל במבחן. דווקא היא במבחן, אתה חייב להסביר לי. קודם כל, לגבי השם, אז מערכת החינוך בוחנת את התלמידים כל הזמן, אבל אף אחד לא בוחן את מערכת החינוך אם היא נמצאת במצב שהיא עושה את מה שהיא אמורה לעשות. בזה הספר הזה עוסק. ודווקא במקום הזה של לכאורה, מה היא זאת אומרת? היא מכינה את מיטב בנינו לבחינות הבגרות. ואתה בא ומאתגר את היסוד של התפיסה הזו. נכון. אני הולך מן היסוד. קודם כל, מה המטרה של לימוד בבית ספר? זה במילים פשוטות של אנשים, זה להכין אותם לחיים שהם יצליחו בחייהם. עכשיו, מדינת ישראל היא מדינה מאוד מיוחדת, והיא כתבה גם בחוק החינוך מה צריך ללמד את הילדים. ושם כתוב שצריך להקנות לילדים את הידע והמיומנויות שהם יזקקו להם בחייהם כאנשים בוגרים. אז כאשר אתה קורא את זה, אז קודם כל אתה שואל מיד את השאלה, מהי הרשימה של אותם הידע והמיומנויות שאנשים אמורים לדעת? בגרות במתמטיקה, בגרות בלשון, בגרות באזרחות, בגרות בבגרות. אז קודם כל, אין למשרד החינוך הגדרה. וכמה שזה עצוב, אז צריך לשים את זה בפרספקטיבה שזה גם לא קיים במדינות אחרות. זה לא פשוט להגדיר את הדברים האלה, ועוד במאה שהיא ככה מאוד תזזיתית, כמו המאה ה-21, כאשר צורת החיים משתנה מאוד מהר. אז עכשיו אני מציב את השאלה כדלקמן, במצב שאתה לא יודע מה אתה צריך ללמד, איך אתה מפיק תוכניות לימוד בכלל? האם יש סיכוי שתוכניות הלימוד שאתה מפיק תהיינה ישימות לגבי המטרה שאנחנו רוצים להשיג, שאנשים יצליחו בחייהם? אז איך עושים את זה? ומה אתה אומר בספר? מה אתה אומר במחקר שלך? אז קודם כל אני אומר ש תשובה חותכת לדבר הזה קשה להשיג. אבל אפשר ללכת בשלבים, וקודם כל מתחילים בדרך אינטואיטיבית. אתה שואל את עצמך, רגע, אם אני רוצה שבן אדם יצליח בחייו, אז מה אני צריך לספק לו? איזה ארגז כלים צריך להיות לו כדי שהוא יצליח בחייו? החיים של אנשים הם מורכבים מכמה מעגלים. ישנו קודם כל המעגל האישי, ולמשל, בן אדם צריך להיות מצויד בחוש ביקורת, כי הוא מופגז במידע מכל מיני כיוונים, והוא צריך לברור מה הוא צריך ליישם או להשתמש בו, ומה הוא צריך לדחות. זה מכיל גם את המעגל החיים של התא המשפחתי שרוב האנשים נמצאים בו, זה לא משנה אם בן זוג כזה או אחר, ולרוב גם עם ילדים. אתה אומר שזוגיות, תקשורת, משפחתיות, אלה ערכים ותפיסות עולם שבכלל לא מדברים עליהם בתוך הבית ספר. נכון, והדבר הבסיסי שחסר במיוחד זה הקטע של חינוך פיננסי. אנשים צריכים לדעת שיש דבר כזה תקציב, והם צריכים לדעת איך לחלק אותו בין כל הדברים שהם רוצים ולעשות תיעדוף. אז לא מזכירים את זה בכלל בבית הספר. אין בגרות בזה, אין השתלמות בזה, אז לא צריך ללמוד את זה. מה זה חשוב איך מנהלים תקציב? אנחנו נסתדר אחרי זה, או שלא. זהו, ואני מאוד עצוב כאשר אני רואה בתוכניות טלוויזיה משפחות שהם הגיעו לחובות מאוד גדולים ומביאים מומחה כדי להוציא אותם מהחובות האלה. כי לא לימדו אותם. נכון. אחר כך ישנו מעגל החיים הקהילתי, שגם בו צריך להשתלב, וישנו המעגל הבולט ביותר זה שוק התעסוקה. בן אדם צריך להגיע לכך שהוא ישתלב בשוק התעסוקה.
ואז אתה שואל את עצמך, רגע, כדי שהוא יצליח, הוא צריך להיות מצויד בדברים שהמעסיקים מבקשים. אז מה המעסיקים מבקשים? אז מה שמתברר, שדווקא הנושא הזה נחקר במדינות אחדות, ולמשל בארצות הברית ישנה התאחדות שהיא משותפת לקולג'ים ולמעסיקים, והם עושים סקרים ושואלים מעסיקים, מה אתם רוצים במועמד כדי שאתם תרצו להעסיק אותו? אז המעסיקים נתנו תשובות, ומה שמתברר, שהדברים שעומדים במקום הראשון הם מיומנויות חיים ולא ידע. לא ידע בשום נושא שנלמד בבית ספר, ולעומת זאת נדרשות מיומנויות שכלל לא נלמדות בבית ספר עיוני, שזה המודל של החינוך בעולם המערבי. ודווקא אתה, כאיש חינוך כל כך הרבה עשרות שנים, כאדם שמלווה במובן הזה כל כך הרבה שנים תלמידים, איזה ציון אתה היית נותן בשיחה הזאת, שהיא שיחה ראשונה בתוך סדרת מפגשים שלנו, איזה ציון אתה היית נותן דווקא למערכת החינוך הממלכתי בישראל? אני הייתי נותן לה את הציון 5. מתוך? מתוך 10. וואו. ואני אגיד לך למה. למה? משום שיש צורך גם בלימודי תרבות, והמערכת נותנת את זה, לכן אני לא נותן לה 0. היא נותנת גם קצת השתלבות חברתית, לא במידה שאני הייתי רוצה, ולכן אני נותן לה את הציון 5. לעומת זאת, כשאני שוקל מה היא תורמת להצלחתו של בן אדם בחיים, אני נותן לה את הציון 0, מכיוון שהיא בכלל לא מתעניינת בנושא הזה, ושום דבר בתוכנית הלימודים לא מכוון כדי להגיע למצב שבן אדם יצליח. והתוצאה, מה שאנחנו רואים מסביבנו, אחד הקריטריונים להצלחה זה המשכורת שבן אדם מקבל. רוב האנשים הם סך הכל שכירים. נכון. אז אם הם לא מצליחים להגיע לעבודה משביעת רצון שנותנת להם סיפוק, ולא מצליחים לקבל תשלום מכובד, אז זה לא נקרא הצלחה בחיים, זה נקרא כישלון. עכשיו, אני לא מאשים את האנשים שעומדים בראש המערכת, אלא אני טוען שהם נמצאים במצב של עיוורון מחשבתי. העיוורון המחשבתי זה עיוורון שבן אדם לא רואה את הדבר שמובן מאליו. זה לא קשור בכלל לשכל. זה עניין של צורת הסתכלות על דברים, ואם האנשים במדינת ישראל עושים אותו דבר כמו בכל שאר העולם, אני לא יכול לבוא ולהאשים אותם, אלא אני אומר שחבל מאוד שהם נלכדו במלכודת של עיוורון מחשבתי, וקשה להם לצאת מזה. עיניהם תחות מראות. כן, ולכן אני משתדל לעזור להם. באמצעות המחקר, באמצעות שיחות, באמצעות קמפיין, באמצעות שיווק, באמצעות הספר, כדי להגיע לאנשים ואולי להזיז משהו מתוך המסך הזה שמעבר אותם מלראות. אנשים שרואים אותך עכשיו ורוצים להיות איתך בקשר, רוצים להיות חלק מהקהילה, רוצים להגיב וכולי. איך ליצור איתך קשר? איך לך נוח? תראה, הצורה הנוחה ביותר זה בדואר האלקטרוני. פשוט. כן. והכתובת היא... פשוט כן. לשלוח מייל, להגיב ולהיות בקשר. אולי, כמו שאמרת, עיניהם של מקבלי ההחלטות תחו מראות והם סובלים מעיוורון, מקיבעון, אבל דווקא אנשים ששולחים את הילדים לבית ספר מרגישים שמשהו טעון לא פתרון. עובד נכון, לא עובד נכון, משהו לא עובד נכון. ואנחנו כן. נעשה כאן סדרה של שיחות. סדרה של מפגשים דוקטור יוסף יעלי, על המפגש הראשון הזה כאן בתוך הסדרה. המון המון תודה לך. תודה, תודה לך ולכל הצופים. מלכל הצופים, תודה רבה.